כל אחד 5, סיגל. כולם 5. כולם, יאללה. סיגל. מה שם הילד? אוהבת אותך סיגל, מה העניינים? עמית? ברח. יאללה, דרגו, אלינור, תודה. חלווה, חלווה, חלווה. יאללה, הופ, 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 הופ. יו אלי ואלי, יו אלי ואלי, יו אלי ואלי. על הארון. ולי ולי, ולי ולי, ולי ולי, ולי ולי, ולי ולי, ולי ולי, ולי ולי. לה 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 לה. סיגל, מה קרה את בורחת? מה קרה, אריה? יאללה, כל אחד 5, לדרג. לא הבנתי, נעלמת פתאום. כן? את אוהבת גם, אבל אני משדרת. אני משדרת שאני בבית, בינתיים אני לא יוצאת לשום מקום. בינתיים אני בבית. $1,000,000, זה יפה. אלינור. הנה השיר שלך. ידי חדון זלתי וואלה וכתית השירה. מה נשמע נתנאל? כמה חוטים, תראי. קרן הבופה. מה זה חוטים האלה? תראי כמה חוטים יש בחולצה הזאת. לא יודעת למה היא זורקת, היא סתם זורקת זאתי, יותר מדי סתם זורקת. אמרתי לך, אנשים קנאים יש פה. קסי, מה שלומך? אני לא זרקתי אותה, השארתי אותה, הורדתי לה את הניהול שתלמד לא לזרוק. אין לי לב לזרוק. הכל בסדר, קסם? תחזור, ביי. בוא נראה, נשים עכשיו משהו קצב, יאללה. היום משהו אחר. חבר'ה הצעירים. טוב שיהיה לך, טוב מאוד שיהיה לך. חמים, יום תמים, יום תמים, אנחנו עם השרש. מי שמקלל לא יהיה כאן, אתה מקלל, אתה לא תהיה פה, אתה לא תהיה פה.
חכמים, אנחנו עם השמש לערום, יותנו טוב, היה לנו בחפש לא נרדם, מול הים, אין לי שם, רק היום בשער בחלום, יותנו שחר שחר, כן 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 כן, לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות האור, השמש תקומי השמש, תמידי ציפור, לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות האור, מה בעצם? השמש תקומי השמש, מה הוא עושה? רגע, שיגיב אותי עכשיו, אין לי עצבים. תבוא, נרקוד יחד, נו תבוא כבר, יאללה. בן אדם, שוב נרדם, לא נדם, הרוח שמן שלט בשחדו, עוד חדו, עוד עורם, ישרת, שחר פרק, כן, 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 לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות האור, השמש תקומי לשמש, בליבי ציפור, לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות... הוא מלא קניות קסם. בואי מיטל, זאתי שם זורקת, העפתי אותה לקיבי דימת. השכל. מייקל, לא לתת לי עולים, מצטערת, תעיפו לי חדר, אין לי עולים לאף אחד. סימון, רגע. אבי, ממי, מה קורה? קנאית! אני רואה הכל, גם רוקדת גם רואה הכל, מי שמקלל לך מקרנה, יאללה. רגע. איזה מי קראת לך, יאללה גנוב! קרוע אתה. מה לעשות? אבי, אין כמוך, סנדרה, מה העניינים? סנדרה קולסית. חבר'ה יפה. יאללה, שמח, שמח. איפה זה?